שלום לדוקטור עדית סולוף שני, מנכ"לית קליר מיינד באנדיסון. בוקר טוב. זה נשמע ממש מדע בדיוני, גלולה אחת שיכולה למנוע התמכרויות לפחמימות ואלכוהול? נכון מאוד. זה נשמע כאילו בדיוני, אבל זה ממש לא בדיוני. הרבה מאוד שנים המולקולות האלה בעצם שבאות מתחום החומרים הפסיכדליים נזנחו ולא מטעמים רפואיים או בריאותיים, ובחמש שנים האחרונות בעיקר התחילו לגלות את הפוטנציאל הרב הטמון בהם, ואת התוצאות היפות שמתקבלות בשימוש בהם. היום אנחנו שומעים על מחקרים ובאמת תוצאות מופלאות שמגיעות מהאוניברסיטאות המובילות בעולם, וגם אנחנו משתדלים לא להישאר מאחור, ואנחנו עוסקים בפיתוח באמת של מולקולה שמצד אחד היא בטיחותית, מצד שני באמת כמו שראינו עד כה בניסויים בבעלי חיים וגם מעדויות של אנשים שהשתמשו במולקולה, היא בעלת פוטנציאל לטפל הן בהתמכרויות באלכוהול והן בהתמכרות לאוכל. מה זה אומר? תסביר רגע איך זה עובד. אני בולע גלולה, מה פיזית היא עושה לי כדי להפסיק את ההתמכרות שלי לאלכוהול לצורך העניין? אז בעצם המנגנונים עדיין לא לחלוטין ברורים, אנחנו יודעים שזה קשור בתהליכים במוח או מולקולות במוח שאחראיות על תחושה של סובה ותחושה של סיפוק ותחושה של בעצם שאומרת אני מסופק, אני לא צריך יותר שום דבר, מעורבים שם מולקולות כמו סרוטונין ודופמין, ובעצם מנסיינים שניסו את זה, הם בעצם מתארים תהליך כמו של מין סוויץ' כזה שנדלק במוח, ואומר מספיק לי, אני לא צריך יותר, אני מסופק, וזה בעצם מה שעושה המולקולה הזאת. באיזה שלב פיתוח אתם נמצאים ועד כמה זה מוכר? הייתם בתהליך של FDA, אנחנו רואים שככה לפי מצב המניה אתם מתקדמים, אבל דווחי לנו ככה במילים פשוטות איפה זה עומד. אז בעצם התחום שבו אנחנו פועלים, תחום החומרים הפסיכדליים, אני יכולה להגיד שבניגוד לחברות פארמה אחרות, אנחנו נהנים בעצם ממצב שהוא קצת יוצא דופן, שאנשים השתמשו בחומרים האלה, ויש לנו עדויות מהם שהחומרים הם יעילים, והחומרים הם בטיחותיים, כמובן שצריך לזכור שזה לא נעשה תחת תנאים מבוקרים, אבל יחד עם זאת יש איזשהו רצפה נקרא לזה יותר מבוססת, או תהליך יותר מבוסס שממנו מתחילים. אנשים כבר התנסו במולקולה הזאת, וטענו שבאמת היא עזרה להם להפסיק לשתות, נתנה להם תחושה של, כמו שאמרתי, שהם מרוצים, שהם לא צריכים יותר שום דבר, ואנחנו התחלנו עם העדויות האלה ואמרנו יש פה פוטנציאל ענק בעצם, יש פה גם שוק ענק שרעב לפתרונות טובים, ואמרנו אבל אנחנו רוצים לקחת את זה בנתיב של ה-FDA, של משרד הבריאות הישראלי, זאת אומרת נתיב של פיתוח תרופות קונבנציונלי נקרא לזה, ובאמת הגשנו תיק גם ל-FDA, גם לישראל, אנחנו מתכננים, אנחנו נמצאים ממש בפתחו של ניסוי קליני, שיהיה גם, יש לו אתרים גם בישראל, גם בארצות הברית, אני יכולה להגיד, בארצות הברית יש לנו משתפי פעולה מאוד, משתפי פעולה אסטרטגיים, אוניברסיטת ג'ון הופקינס, וגם יל, שמעו את הסיפור, שמעו את המולקולה, ראו את מה שיש לנו להציע, מאוד התלהבו, והם יהיו הסייטים הקליניים שלנו, אנחנו באמת... תגידי, אבל אני שוב אני רוצה להתעסק טיפה יותר מה שנקרא בפרוצדורה. אם את אומרת שזה משהו שאמור לעבוד גם על נגיד על אלכוהוליזם וגם על השמנת יתר, איך המולקולה יודעת מה אני צריך? זאת אומרת, איך היא יודעת אם אני מכור לאלכוהול או שאני מכור לסוכר? זהו, שהיא לא צריכה לדעת למה אתה מכור, היא נכנסת לגוף ועושה איזשהו תהליך ופועלת על חומרים שבעצם נותנים לך את הרגשת הסובה ממה שאתה צריך. אם זה, אם נקרא לזה, הדבר שאתה יותר אוהב זה אלכוהול, היא נותנת לך תחושה של אתה לא צריך יותר, אתה מסודר, אתה בסדר גמור, זה גם לא בא מאיזשהו פעולה שכלתנית שאתה אומר אוי ובוי אני היום לא רוצה לשתות אלכוהול, או בכלל אני צריך להימנע מאלכוהול כי זה לא בריא, כי אני צריך לעבוד, כי אני צריך עכשיו לנהוג, או אלף ואחת סיבות שיש שגורמים לנו להימנע מאלכוהול, אלא זה פשוט מולקולה שיוצרת לך מצב שאתה בסדר, אתה satisfied, אתה לא צריך יותר שום דבר, ואם זה אוכל, פשוט מה שראינו,
היא דווקא שמה לא מנעה את הרצון שלך לאכול, דווקא מה שראינו זה שכשטיפלנו בבעלי חיים שסובלים מהשמנת יתר, שזה בעצם המודל הקרוב ביותר לתאר אנשים שסובלים מהשמנת יתר, החיות דווקא אכלו, והם אכלו הרבה, והם אכלו מזון עתיר שומן, אבל הם הצליחו לרזות 20% ממשקל גופם, וגם הפרעות מטבוליות שבעצם באות יחד עם השמנת יתר, שכולנו מכירים, כמו כבד שומני, כמו עלייה בכולסטרול, חוסר סבילות לאינסולין וכדומה, בעצם עברה נורמליזציה והסתדרה. הם התחילו להיות חיות פעילות, הם התחילו להיות חיות שמתנהגות באופן נורמלי, ובעצם יודעים בצורה טובה יותר להשתמש בכל שוק האנרגיה שלנו. מה היעד שלכם? מתי את חושבת שאנחנו, אני לפחות בעניין פחמימות, יש לי פחות בעיה עם האלכוהול, בעצם אולי גם זה, אוכל לקחת גלולה או חצי גלולה כדי להימנע מהישענות על פחמימות. ואין לי בעיית השמנת יתר. מתי זה יהיה זמין? כן. אז זה דברים שמאוד קשה לחזות אותם, זה תהליך של כמה שנים, זה תלוי בהרבה מאוד צעדים קטנים, מכיוון שבעצם אני בתור מנכ"לית של חברת פארמה, ובעצם זה נכון לכל חברה וחברה בתעשייה, אנחנו עושים את הכל בצעדים קטנים. אז את מאוד זהירה, אבל נניח ביעד שלך, לאן את רוצה להגיע? באיזה שנה זה יהיה זמין? לאן? כן. אז זהו, קשה מאוד, זה עניין של כמה שנים, ללא ספק, אבל אני רוצה, בעצם תהליך של פיתוח לוקח כל כך הרבה שנים, ואנחנו רוצים לוודא בכל צעד שאנחנו בעצם מביאים תרופה שהיא בטיחותית, וגם תרופה שהיא יעילה. דוקטור עדית סולוף שני, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה לכם.